אני אבי ניסים, ואני שמח שיש לי גם עם מי לדבר כאן, שאני רואה את זאב, אני רואה את אייל ואני רואה את זהבה. כי חוץ מזה שאני מאוד שמח כאן הערב להיות בפאנל החשוב הזה של סיפור 555, יחד עם כולכם. הנושא שלנו הוא גם עבודה בטכניקות או גישות כאלה ואחרות של תת מודע. עכשיו, אני באתי מהעולם הקליני, אני גדל בעולם הקליני, אני צומח, תודה לשם, מתוך הקליניקה, ולכן אני כל היום באמת ברוך השם חווה ומעביר טיפולים. האמת היא שהטיפול הכי גדול שאני עובר זה בקליניקה שלי, אני אישית עובר אותו. ובאמת צריך להבין גם מה זה טרנס-תרפיה ועוד כל מיני דברים אחרים, אבל אני לא רוצה להלאות את הצופים. אבל לפני שנדבר על טכניקות, חברים יקרים, אני רוצה שנעשה משהו קצת אחר. כי תת המודע, יש לו קטע כזה, הוא לא באמת משתנה מדיבורים. הוא מקשיב לדיבורים, אבל הוא משתנה מחוויה. אז תרשו לי לרגע להיות אבי ניסים, לכמה שניות. אדם יכול להבין שהוא צריך להפסיק לרצות, צריך להפסיק לעשן, צריך לעשות דיאטה, כל מיני דברים שאנחנו, צריך להפסיק לפחד, להפסיק להיעלב לכל דבר, להפסיק לחזור לאותם דפוסים. הוא באמת מבין, הוא לא טיפש, אנשים לא טיפשים. אבל לפעמים הראש יודע את האמת והתת מודע עדיין חי בתוך למידה שונה. לכן ריפוי אמיתי לא מתחיל במלחמה, בדפוס המודע. ריפוי אמיתי מתחיל ברגע שאנחנו פונים אל המקום שלמד את הדפוס ומאפשר לו ללמוד מחדש. עכשיו, לפני שנמשיך אני רוצה לתת לכם את החוויה הקצרה מאוד דרך הזום. זה לא טיפול, זה לא תהליך עומק כמובן, רק טעימה קטנה. אז מי שנמצא עכשיו בחדרו, בפינתו, יכול להמשיך להקשיב, אבל מי שנמצא בנהיגה, אז לא משנה מה, הוא רק יכול להקשיב אבל לא לעשות, אוקיי? כי כל מצב שהוא דורש ערנות מלאה, כולל הליכה ברחוב, רק להקשיב, לא מעבר לזה. אין צורך לעצום את העיניים, אפשר לעצום אם זה נוח, אפשר להשאיר עיניים פתוחות. אין חובה בתת המודע, כי כשיש חובה משהו מתכווץ, משהו מתנגד, וכשיש רשות משהו מתחיל להיפתח. אז קחו נשימה אחת עמוקה, בבקשה, חברי הפאנל. סימן קטן למערכת הפנימית שלכם, מצוין, כאילו אתם אומרים לעצמכם, רגע, אני כאן. עכשיו לא צריך להרגיש משהו מיוחד, רק לשים לב. ואולי, בזמן שאתם מקשיבים לי, חלק אחר, אחד בכם שומע את המילים, בזמן שחלק אחר מתחיל קצת להקשיב בצורה שונה, לבדוק מבפנים. איפה אני מחזיק משהו שכבר לא חייב להחזיק אותו באותה צורה? אולי זה בכתפיים, אולי זה בלב, אולי זה בבטן, אולי זה בשפתיים, אולי זה במצמוץ, אולי זה במחשבה שחוזרת כל שעה וכל שעה על עצמה שוב ושוב. אני לא רוצה שתלכו למקום הכי כואב, ולא לפתוח פצע עמוק, רק לבחור משהו קטן, תחושה קטנה שמייצגת דפוס. רק שימו לב אליה, אל תנסו לשנות אותה, אל תנסו לגרש אותה. ואפשר לומר לאותו מקום תודה. תודה שאתה מנסה להגן עליי. רק המשפט הזה. אני מבין שניסית להגן עליי. אבל אולי עכשיו כבר אפשר ללמוד דרך חדשה. דרך שיש בה יותר נשימה, יותר בחירה, יותר ביטחון, פחות מאמץ. שימו לב מה קורה בגוף שאומרים את זה. לפעמים הנשימה משתנה מעט. לפעמים העצבים עולים, קוצר סבלנות. מה הוא רוצה? ולפעמים יש איזה חום קטן בכף היד או קור מסוים. לפעמים כתף ימין עולה מעל כתף שמאל. לפעמים ראש מהנהן. לפעמים המצמוץ רוצה
ליפול למטה ולהישאר שם. אולי יש שקט בפנים ואולי לא. אולי שום דבר חיצוני לא קורה, אבל משהו, איכשהו, בפנים, כבר מתחיל להקשיב, וזה מספיק. חברים יקרים, שיחה עם תת המודע היא שיחה שצריכה לעורר אותו ולייצר את התנאים כדי שהוא יקשיב מבפנים. תודה רבה, אבי, זה היה בהחלט מעניין. יש לי מלא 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 שאלות, אבל נשאיר אותן מאחרי זה. ועכשיו, אני רוצה שתכירו את זהבה לוי. זהבה לוי היא חברה מאוד יקרה שלי. האמת שהיא הבאדי שלי ללימודים. זהבה, למי שלא יודע, היא מאמנת לצמיחה. היא מאסטר וטריינר.